ברגע של אישה בזנות יש מחיר, כל אחת מאיתנו יש לה איזשהו מחיר, אנחנו נתפסות כמישהו אולי עולות יותר כדי לקבל מין מאיתנו. את לא תוכלי באמת להיתפס שווה בבית הנבחרים, אם בבית הנבחרים יושבים אנשים שמדי פעם משלמים על מין מנשים. כי הם תמיד יראו בך, איך אני אגיד את זה בשמם, זונה בפוטנציאל. חופש העיסוק היא זכות יסוד, מאוד מאוד חשובה, אבל גוברת עליה וחשובה ממנה זה הזכות לכבוד האדם. ואנחנו קודם כל מבקשות לדבר על זכות לכבודן של כל הנשים באשר הם נשים, ודאי הנשים בזנות. הרי כמו שידענו כחברה להגיד, אנחנו לא רוצים שיהיה בינינו עבדות, ואנחנו לא רוצים שיהיה סחר באיברים, כי אנחנו לא נאפשר לאנשים שמגיעים למצוקה, לאפשר את זה שיהיה למישהו משתלם לנצל אותם. אנחנו אומרות, תניחו להם, בואו נדבר על הצרכנים, על מי שאוהבים לקרוא להם הזנאים. אנשים שמכניסים מעל מיליארד שקל בשנה לתעשייה הזו, וכך הופכים אותה לתעשייה משגשגת, משתלמת, לכזו שהסרסורים כל שנה שווה להם, משתלם להם לדרדר עוד ועוד צעירות במצוקה לתוך הזנות. משרד הרווחה יצא לסקר לאומי, שעלו בו המון המון נתונים באמת על תעשיית הזנות בישראל, פורסם ב-2016, והנתון הכי חשוב שפורסם בו זה ש-76% מהנשים בזנות בישראל לא היו רוצות להיות בזנות. הן מבקשות עזרה בהכשרה תעסוקתית ולסגור חובות. הן מבקשות עזרה בשכר דירה. אלה האנשים שאנחנו פועלות למען כבוד האדם שלהם, ואנחנו פועלות כמובן לכבוד האדם של כל אותה אנשים. אז צריך להגיד שהמאבק בזנות הוא באמת בא לטפל בניצול העתיק בעולם. וצריך להגיד, הניצול הזה יושב על המצוקות הכי גדולות בעולם. הוא יושב על באמת נפגעות תקיפה מינית, הוא יושב על נשים טרנסיות, הוא יושב על מצוקות שכשאין לך ברירה, הרי מי הולכת לזנות? מי מוכנה, מי שנמצאת באמת במלחמת אין ברירה? אנחנו מבקשות להקים פה מערך לאומי מאוד דרמטי, שיוכיח לאנשים האלה שיש להם מחר אחר. גם לאנשים הטרנסיות צריך לעבור פה הליך של חינוך ציבור מאוד דרמטי במדינת ישראל. צריך לנפץ פה הרבה הרבה מיתוסים בקשר לאנשים האלה. לנשים טרנסיות בישראל יכול להיות מחר אחר. לא יכול להיות שזאת הברירה היחידה שלהם. זו לא חברה שאני רוצה לחיות בה. אנחנו צריכים ללחם על זה, אנחנו לא נרפה מזה. גם אחרי שהחוק הזה יעבור, אנחנו במטה למאבק בסחר בנשים ובזנות, כנראה נאלץ להישאר פה עוד הרבה מאוד שנים, וללוות אותו, ולראות שהתקציבים הנכונים ניתנים, והאנשים הנכונים שנותנים יד אמיתית לצאת החוצה נמצאים שם. אחרת לא עשינו כלום.